אוקיי, האובייקט הבא שמאפשר לנו לשמור מידע בצד השרת נקרא Application. בואו נסתכל מה זה Application ואיך עובדים איתו. ניקח לחצן. בשביל להדגים את עיקרון הפעולה של Application. ID, BTN, Save. Run it, כמובן, Server. ולחצן ראשון. ולחצן שני יאפשר לטעון את המידע. בנוסף ניקח לייבל. מה שאנחנו נעשה בלחצנים, לחצן save יכניס מידע לתוך אובייקט האפליקיישן, ולחצן load יוציא את המידע מתוך האובייקט הזה, ויכניס את המידע ללייבל. אוקיי, איך אני מכניס מידע לתוך האובייקט? אז ראשית, בשביל להגיע לאובייקט הזה, אני פשוט רושם את המילה application. זהו מאפיין שמאפשר לי להגיע לקולקשן הזה ולהכניס לתוכו ערך. מה זה בדיוק application? אנחנו ראינו שסשן זה מעין אוסף שהוא מוגדר אוטומטית עבור כל לקוח בגלישה הראשונה שלו לאתר שלנו. וחי בשרת כל עוד הלקוח נחשב כגולש באתר, וזה בעצם 20 דקות כברירת מחדל אחרי הגלישה האחרונה שלו, או יותר נכון 20 דקות מהגלישה האחרונה שלו. אובייקט הסשן נעלם, נמחק, ואם הלקוח הזה יגלוש שוב פעם לאתר, ייווצר לו אובייקט סשן אחר, אבל אובייקט סשן משרת ספציפית את הלקוח. אפליקיישן גם הוא אובייקט שנחשב אוסף, גם הוא אוסף שאפשר להגיע אליו על ידי מיקום הפריט או שם עבור הפריט, שם ייחודי עבור הפריט, ואני בצורה כזאת יכול להכניס לתוכו מידע. בואו נבחר איזשהו פרט אינפורמציה, לדוגמה my color שווה color green. לחצן save לוקח פרט אינפורמציה ומכניס אותו לאוסף הזה במיקום my color. לחצן load יוציא את המידע וישים אותו בלחצן. btn load backColor שווה, ניגש לאפליקיישן למיקום myColor שהגדרנו, כלומר אנחנו ניגשים לפריט לפי הניים שלו, וכמובן מבצעים פה casting לקולור, מפני שהערך שקיים לנו הוא מטיפוס object. אנחנו רוצים להכניס אותו לתוך אובייקט מטיפוס color, יש צורך בקאסטינג. בואו נריץ את האתר. בלחצן save אני מכניס את המידע לאפליקיישן, בלחצן load אני שולף אותו ומשתמש בו. עד כאן הכל טוב ויפה. מה היה קורה אם הייתי מבצע את הפעילות הזאת בפעם הראשונה לפני הפעילות הראשונה? כלומר, לפני שהייתי אי פעם מכניס ערך לתוך אפליקיישן MyColor, הייתי ישר משתמש עם אפליקיישן MyColor. בואו נסתכל מה היה קורה במצב כזה. נריץ את האתר.
ניגש ללואוד, ושוב פעם אנחנו מקבלים את אותה הודעה שגיאה שקיבלנו כשניסינו להשתמש עם סשן בלי שבאמת יהיה בו ערך. אוקיי, כמובן בשביל לפתור את הבעיה הזאת אנחנו צריכים לבצע איזושהי בדיקה. האם אכן בפריט הזה שקיים פה יש משהו ששונה מנל? אם הפריט הזה אכן מחזיק ערך ששונה מנל, אני כמובן יכול לקחת אותו. לבצע עבורו קאסטינג, לקולור אני אוכל רק אם באמת יש בו קולור, אבל אני מניח שאם יש בו ערך, זה בטוח יהיה קולור. אוקיי, בואו נבדוק עכשיו. נלחץ על לחצן לואוד. אנחנו רואים ששום דבר לא מתבצע מפני שה-if מחזיר false ולכן אנחנו לא נכנסים לתוכו. נלחץ על לחצן save בשביל להכניס מידע לתוך האפליקיישן, לחצן load, נטען את המידע ממנו. עד כאן הכל טוב ויפה ואנחנו לא רואים שום הבדל בין האפליקיישן לבין הסשן. עוד מעט אנחנו נגיע להבדל ביניהם. כעת בואו נראה מה קורה אם יש לי דף נוסף באתר. האם בדף השני אני יכול להשתמש במידע שהכנסתי באפליקיישן בדף אחר? אז בואו ניקח דף נוסף. בדף הנוסף אנחנו נגדיר לחצן שיאפשר לטעון את המידע מהאפליקיישן. בואו ניקח גם את הקוד ב-C#. בהום פייג' במקום הלייבל שלא השתמשנו איתה, נגדיר קישור לדף second page. ונריץ שוב את ההום פייג'. דבר ראשון, נכניס מידע לאפליקיישן, נבדוק האם המידע קיים בדף של ההום פייג' ואנחנו רואים שהמידע קיים, נלחץ על הלחצן Go to Second Page ואז ננסה לשלוף את המידע מה-Second Page. ואכן הצלחנו להגיע למידע גם בדפים אחרים. זאת אומרת שלקוח מסוגל להכניס מידע לתוך אובייקט אפליקיישן ממש באותו אופן בדיוק כמו שהכנסנו לאובייקט הסשן ולשלוף את המידע הזה ולהשתמש בו בדפים אחרים או באותו הדף ממש בדומה לתחביר של הסשן. כמו הסשן גם האפליקיישן זה אובייקט אוסף שקיים בצד השרת ומידע שאנחנו מכניסים בו שמור בתוך האוסף הזה שקיים בצד של השרת ולא בצד של הלקוח, בדיוק כמו אובייקט סשן. אם כך, מה ההבדל ביניהם? ההבדל הוא מאוד פשוט. אובייקט אפליקיישן קיים פעם אחת עבור כל הלקוחות. אובייקט סשן ראינו, קיים בנפרד עבור כל לקוח. לכן,